ראשונה, התלבטות בשיאה, לעבוד או לישון אולי, אקח את עצמי בידיים, כי זה מה שכולם רוצים. הכל בסדר, סיימתי לעבוד, ועכשיו מעכשיו אין לי כוח לעוד. עוד שיגונות שאנשים משוגעים. פגשתי את קרן, כלום לא השתנה, צריך לקחת עוד תרגיל, לא מפסיקה לדבר, ושוב מתחילה לתחקר. איך בעבודה ומה שלומה חולים? יש חבר או שאת מעדיפה את הלבד? תשכחי מזה כמו תמיד, נעבור את הכל, נבנה לנו בה, נצא גם חופשה, נצא שוב לשיים, נקים משפחה ומה שצריך, כל כדי להיות מאושרים. אין לי אף אחד, אין לי אף אחד שירגיד הכל בסדר, תשכחי מזה כמו תמיד, נעבור את הכל, נבנה לנו בה, אם תרצי גם חופשה, נצא שוב לשיים, נקים משפחה ומה שצריך, כל כדי להיות מאושרים.